למה הסטודנטים של בר אילן? זה איכות. הסטודנטים של בר אילן מצטיינים, מגיעים עם דרייב שאנחנו לא רואים אצל הרבה סטודנטים אחרים. כי התוכניות שלכם בתחום החומרה הן הטובות ביותר באקדמיה. יש לנו גם כמה הצלחות על אנשים שהגיעו מכאן ונמצאים היום אצלנו בחברה. אני למדתי כאן את התואר השני שלי, כאלה שאנחנו באמת רוצים לקלוט אלינו לכללית. מה אתם מחפשים במועמדים לעבודה? מחפשים אנשים חרוצים, עם ראש על הכתפיים, שלא מעגלים פינות. סקרנות ואמביציה, הרצון להרים את הכפפה ולהיות אקטיביים. חדשנות זה הדבר המרכזי. בחשיבה העולם עם AI היום משתנה בכל רגע, ואנחנו מחפשים חדשנות וחשיבה חדשה ושונה. מוטיבציה, איזשהו ברק בעיניים, יוזמה. אני רוצה איש צוות מצוין, אחד שגם יודע לתת שירות ויש לו שאיפות גבוהות. אנשים שמגדילים ראש, יוזמים, רוצים להיות חלק מדבר מאוד מאוד גדול. שהם יהיו מחויבים, שהם יהיו רציניים, שהם יהיו מקצועיים. איזה טיפ יש לך לסטודנטים שלנו? הטיפ הכי טוב שאני יכולה להציע זה לדעת להתאים את עצמכם למציאות שמשתנה, לעידן ה-AI, לתעשייה. תהיו עצמכם, תדעו לאן אתם מגיעים, תקראו קצת על המקום לפני כן. להכיר את הארגון, להכיר את התפקיד שרוצים לבוא אליו. לא לחכות שהזדמנות תגיע אליהם, אלא להיות כמה שיותר פעילים בחיפוש העבודה. תשקיעו מאוד בשביל לקבל ציונים טובים, תקראו את עצמכם בשביל להצליח, זה שנים שלא חוזרות על עצמם וזה הזמן בעצם לתת ביצועים טובים. תהיה בהצלחה.